ערב טוב לפרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות. שבת שלום, ירון. ראית את התמונות מהחופים, מהשווקים, מבחינת הציבור בישראל, המשבר תם ונשלם. התחלואה בקורונה מאוד מאוד ירדה. קשה להסביר על הצורך לשמור על הבידוד החברתי והריחוק. אבל אני מקווה שבהחלט ברוב המקומות כן יקפידו ושחוזרים לעבודה והכל עם מסכות וכל הכללים. אז בהחלט זה ייתן מענה למניעת ההתפשטות. אבל מה זה עוזר שמקפידים במקומות העבודה אם בשווקים או בחופי הים או בפארקים לא מקפידים? תראה, אני חושב שיקח קצת זמן גם להסדיר את זה ולהתרגל. זה תהליך שצריך להתרגל אליו. היציאה מהסגר נעשתה ככה בצורה מהירה ומתגלגלת, וצריך להתרגל. כמו שהתרגלנו לסגר, לקח כמה ימים, אז נצטרך להתרגל לשגרה, ואני מקווה שלא נראה בתקופה הזאת איזושהי עלייה עד שניכנס לאותה שגרת קורונה. ביום ראשון אמורים הילדים לחזור לגני הילדים. האם אתה מוטרד? לא מאוד, כי בסך הכל נקבעו כללים טובים. כמו שאמרתי, סך הכל התחלואה כרגע נמוכה, ואם נקפיד על הכללים, אני מניח שנוכל לעבור לפחות את התקופה הזאת עד הקיץ בשלום. בשבוע הבא צריך לציין פרופסור גרוטו גם ל"ג בעומר, ויש איסור על הדלקת מדורות ועל התכנסויות. לנוכח מה שראינו היום בתמונות, בשווקים, בחופי הים, אתה חושש שהציבור לא יציית להנחיה ובכל זאת יחגוג את החג כמנהגו? לא, דווקא פה אני חושב שתהיה היענות כמו שהיו בחגים האחרים. גם אני מניח שהמשטרה והפקחים העירוניים יעשו יותר אכיפה ספציפית בנושא הזה. נראה לי שבאמת בסך הכל כמו שראינו ברוב המקומות וגם בסקרים שאנחנו עושים, רוב הציבור נמצא בהיענות. נכון שיש פה עשרות או מאות שהולכים לים, אבל בסך הכל הרוב נענים להנחיות, כמו שקורה בהרבה מקומות בעולם, דרך אגב, שעדיין ההנחיות בתוקף. אתה לא חש שהציבור מעט מבולבל מההנחיות? תראה, זו תקופה כזאת מבלבלת, כי באמת קשה לכתוב גם הנחיות ולחשוב על כל פתרון לכל בעיה, או לכל איזה אירוע נקודתי שצריך להתקיים, ולכן בעצם המסר המרכזי שלנו, יש לנו הנחיות מאוד כלליות של שמירת המרחק, של ריחוק, של שמירה על היגיינה והמסכה, ואלה בדרך כלל הכללים שמתאימים לכל מקום. כמובן צריך לעשות התאמות לכל מקום ומקום, אבל אלה הכללים הבסיסיים. והרבה אני חושב שבסוף אנחנו רוצים גם להעביר את האחריות לציבור ולעסקים כדי שהם יישמו את ההנחיות. יש בהחלט, המספרים מראים שפחות אנשים נדבקים בימים האלה. יכול להיות שאנשים נדבקים אבל הם לא מדווחים? הם פשוט נשארים בבית ולא מדווחים שהם נדבקו? או שאולי הנגיף בכל זאת ניגף מפני החום? אז באמת שתי אפשרויות יכולות להיות. אם זאת סביר, כנראה, קודם כל הוא ניגף בגלל שהיה סגר, ובעצם הצלחנו, מה שנקרא, לשטח או לרסק את העקומה בשלב הזה לפחות. יחד עם זאת צריך לזכור שבאמת אני רואה שאנשים פחות באים להיבדק. בהתחלה כל מי שהחשד הכי קטן היה רצה להיבדק, ועכשיו אנחנו רואים מגמה הפוכה. עם זאת, אנחנו בודקים גם אנשים באופן אקראי, אנשים סימפטומים ולא מגלים אצלם קורונה, אז זה גם מעודד בסך הכל. ומרבית המקרים הם נמצאים במוקדים שאנחנו מכירים אותם. אבל זה לא קשור להתחממות ולקיץ המתקרב לדעתך? אני חושב שגם הקיץ בהחלט עושה את שלו. אנחנו יודעים שנגיפים אחרים של קורונה הם רגישים לחום ופחות פעילים בזמן הקיץ. הנגיף הזה אומנם מתנהג מוזר ולכן אני לא יכול להתחייב לגביו. אבל בהחלט כנראה שלקיץ תהיה השפעה מסוימת. ולכן אנחנו צריכים לראות מה, להערך לקראת החורף כדי ש... זהו, שמשרד הבריאות, אתם הודעתם שפניכם לבדיקות סרולוגיות, בדיקות דם כדי לבחון נוגדנים באוכלוסייה. איך זה הולך לעבוד? אז קודם כל אני רוצה לציין שהבדיקות נוגדנים הם לא ייתנו לנו מענה יותר טוב בסך הכל, כי אנחנו מניחים שאלה הם כאילו מאוד מופתע ונראה ש-30% מהאוכלוסייה או יותר נחשפו, ואז זה מאוד יפתיע את כולנו, ואני מניח שזה לא המצב, אז... אבל מתי זה מתחיל? אנחנו צופים. זה יתחיל בעוד כשבועיים-שלושה, אנחנו רוצים לעשות התארגנות מסודרת, ודובר בסקר שצריך להיות כמה שיותר אקראי. עדיין לא גמרנו לתקף את הבדיקות האלה בבדיקות המעבדה שלנו, מעבדה מרכזית לנגיפים של משרד הבריאות. ואיך זה יעבוד? נסיים ונתארגן על התהליך. זה תהיה תוכנית ואנשים יקראו לבדיקות דם, או מי שירצה יעבור בדיקות דם? איך זה יעבוד? אז יש מספר תוכניות, חלק מהמדגם העיקרי הוא מדגם של כ-100,000 אנשים, שבעצם על בסיס מי שמגיע
לקופות החולים, לבדיקות שגרתיות, לא לבדיקות של איזשהו מחלות, זאת אומרת, מי שעושה בדיקות לבדיקות המחלות הכרוניות שלו ומעקב כזה, מסתבר שרוב הציבור עושה בדיקות כאלה באופן שוטף וניתן להסתמך על זה. יהיו גם סקרים נקודתיים, למשל בבני ברק, אולי ביישובים נוספים, ששם היה שיעורי תחלואה יותר גדולים. מה אתה יודע כמשנה למנכ״ל משרד הבריאות על אותה פריצת דרך שעליה דווח במכון הביולוגי שמקרבת אותנו לחיסון למחלה? תראה, זה לא, אמנם פריצת דרך במובן זה שבאמת הצליחו להציג נוגדן שמנטרל את הנגיף במעבדה, אבל צריך להתחיל לעשות ניסויים בבעלי חיים ואחר כך גם ניסויים בבני אדם. כך שבהחלט יש פה עוד חיובי מאוד ומאוד אופטימי, אבל צריך עדיין לחכות לראות שזה עובד. זה כמו עם החיסונים השונים שאנחנו שומעים מדי פעם בעולם שכבר פיתחו, אבל מרגע שזה עובד במעבדה עד הרגע שמנסים ובודקים שזה עובד בבני אדם, זה תהליך ארוך ומורכב. ואם נחזור לסיום שיחתנו, פרופסור גרוטו, לעניין של הגנים שנפתחים ביום ראשון, אמרת שאתה אינך מוטרד, זאת אומרת, ההורים לדעתך כדאי ורצוי שישלחו את הילדים לגנים. בהחלט, אני ממליץ שאפשר לעשות זאת. באמת, בסך הכל ילדים, הם, כמו שאנחנו יודעים, הסיכוי להידבק הוא יותר נמוך, והסיכוי למחלה קשה בכלל כמעט לא רואים בילדים. חשוב שהילדים חוזרים הביתה, אז באמת להקפיד יותר על היגיינה, וכך אנחנו נמנע גם את ההתפשטות בתוך הבתים. נזכר שאמרת שחצי שנה לא יהיו כאן ליגות, ושרת התרבות הכריזה שהליגה בכדורגל חוזרת בסוף החודש, ובכדורסל בחודש הבא. זה לקח משהו כמו חודשיים, חודשיים וחצי. כן, טוב, אתגרתי את עצמי באמירה הזאת, ולכן היה לי אתגר מיוחד גם לעזור להם לחזור. אז בסדר, אפשר לטעות גם באמירות, אבל אני חושב שבבחינת המעשים אני בהחלט עזרנו להם כדי לחזור. בנינו מתווה שאני מקווה ובטוח שאנחנו נוכל לעבור אותו בשלום, וגם ליהנות חזרה מספורט. ונקווה שכמובן לא תהיה שום התפרצות מחודשת בעקבות השחרור שלנו מההסגר. פרופסור איתמר גרוטו, משנה למנכ״ל משרד הבריאות, תודה שהצטרפת אלינו, שבת שלום. שדה ושבת שלום.